לא, אני לא יודעת. אני לא מצלמת. אני בכלל לא מצלמת. לא, חברים שלי, תדעו שהצהריים שלי יצא פחד. וכשאני אומרת פחד, זה נדיר, אבל אני לא מחלקת מתכונים, כן? האוכל שלי הוא רק שלי. שמעתם אותה? לא מחלקת מתכונים, רק שלי. אם תהיו חברים טובים, אני אזמין אתכם לצהריים. תזמיני את עומר לוי. עומר לוי, זאת של האוכל, לא? נכון, אני כל כך אוהבת אותה. ממי, ממי? כן. אז ממי, זאת של צהריים, זה בשבילך. עומר לוי, את יכולה להגיע אלינו ואני אביא לך כתובת. אמא, את יכולה לחפש את הטלפון של עומר לוי בבקשה? תפרסמי את הסרטון הזה. אני אולי תראה מפרסם. את זה, ותרצה לבוא לעשות איתך משהו. עומר לוי, בבקשה תראי את זה. אני נורא אוהבת אותך, עשיתי לייקים לכל הסרטונים שלך, אפילו אני יכולה לבדוק. יואו, אמא, את מכירה אותי בכלל? מהטיקטוק. היא לא ביוטיוב. אני לא יודעת. איפה היא ומאמי מפרסמים דברים? איך קוראים למאמי בכלל? היא לא אומרת את השם של היום. מאמי. מאמי. עומר ומאמי. אני חושבת שהשם שלו הרגיל זה מאמי. לא? לא. איך בא לי לעשות את זה כמו שעומר לוי עושה? מאמי! כשאלן תקום נעשה היא מאמי. עושה את זה כל כך טוב. וואי, איך אני אוהבת את הקול של אדם. וגם היא עשתה פעם אחת סרטון שילדים באים אליה הביתה. יודעת שמתחתנת עוד מעט? מי? עומר מתחתנת. עומר ומאמי. הם עוד לא זוג? הם עוד לא נשואים. אה, הם צריכים להתחתן. כמו שאני ואבא התחתנו. כמה? עומר לוי, בואי הביתה שלי, בבקשה, בבקשה, יש גם אחלה בבקשה. שניצלים, תגידי לה. מה? יש גם אחלה שניצלים, היא יכולה לבוא לצהריים. זה גם אחלה שניצלים, את יכולה לבוא לצהריים. בדיוק. אבל רק עם מאמי. אבל רק עם מאמי. מה, כאילו שתיהם רק עם מאמי באים? רק עם מאמי באים? נארח את עומר ומאמי. כן. ברור, מה זה? היא אומרת לוי, איך אני אוהבת אותך. סגרת הסרטון הארוך הזה. זה עוד לא הסתיים? עומר לוי, בואי אליי, בבקשה, אני אשלח לך כתובת.